אתה אומר, אחת השאלות שהרבה פעמים עולות, זה מה קרה בעצם עם תלמידי רבי עקיבא? למה העובדה שהם לא נהגו כבוד זה בזה, כמו שכתוב? האם זה שלא נהגו כבוד זה בזה, זה גורם לכליה, זה גורם למגיפה, זה גורם לחידלון? ומצד שני, מה התיקון של רבי שמעון בר יוחאי, שבא ואמר, ענן וחביבות התליה מילתא? אנחנו, העניין שלנו זה אהבה, העניין שלנו זה חביבות. אז עוד פעם, מה הבעיה בזה שלא נהגו כבוד זה בזה, ומה הכוונה? ואיך זה קשור אלינו? הנקודה הפנימית. פודקאסט עם רן ובר. אז ידוע שבימי ספירת העומר, עד ל"ג בעומר, הייתה את המגפה שבה מתו 24,000 תלמידי רבי עקיבא, שלא נהגו כבוד זה בזה. ובכלל השאלה היא, מה העניין הזה של כבוד? מה, אני צריך שיכבדו אותי? כל כך חשוב לנו שיכבדו אותנו אחרי יהודים, בתורה ו' שרבנו כותב, צריך למעט בכבוד עצמו ולהגביר בכבוד המקום. אז מה העניין של הכבוד? למה הכבוד כל כך חשוב, ולמה כל כך היה חשוב שיכבדו אחד את השני? אז רעיון פשוט וקטן לגבי זה, זה שיש הבדל עצום בין שיכבדו אותי, לבין העובדה שאני צריך לכבד את האחר. להיכבדו אותי זה, אולי נעשה איזה פודקאסט נפרד, על הנקודה של כבוד, כבוד מלכים, כבוד אלוקים, אבל לכבד את השני, זה נקודה מאוד בסיסית, ואת מי אני גם מכבד את זה בשני? אני רוצה לכבד את הנקודה האלוקית, שבכל אחת ואחת מאיתנו. אני רוצה לכבד את הנקודה הפנימית של השני. אז כתוב, בפנימיות התורה מוסבר, שבעצם כל אחד מאותם תלמידים, של רבי עקיבא, היה לו נקודה אחרת. כמובן, כמו שלכל אחד מאיתנו, יש נקודה אחרת. זה בעצם אותו דבר, כמו שבבריאת העולם, לפי הקבלה, אז היו מידות שונות, מידת החסד, מידת הגבורה, אותן מידות שאנחנו רוצים לתקן בספירת העומר, אותן מידות, בעולם שנקרא עולם התוהו, לפני עולם התיקון, כל אחת אמרה, אנה אמלוך, אני אהיה המלך, אני אפתור פה את העניין, הדברים ילכו, כפי שאני מבין, כפי שאני מבינה. עכשיו, אותה מידות זה הספירות הקדושות, החסד, הגבורה, הנצח, התפארת, העוד, יסוד. זאת אומרת, הם לא היו, זה לא איזה מישהו שהוא סתם נרקסיסט שרוצה שהכל יהיה כפי התפיסה שלו, איזה מישהו שמונה על ידי אגו. אלא כל אחת מהמידות הבינה שמכיוון שהיא אחת מהנהגות של השם ידוח בעולם, הדברים צריכים להיות לפי אותה מידה. אז אם זה מידת החסד, אז הכל צריך להתנהג בעולם לפי חסד ואהבה. ואם זה מידת הגבורה, אז הכל צריך להסתדר בתוך העולם על ידי צמצומים ובנייה וגדרים וגבולות. חסד אומר, העולם יבנה על ידי התפשטות והתרחבות. הגבורה אומרת, לא, בלי כלים, בלי צמצומים שיבנו את העולם. הבעיה שהייתה, היא לא שכל אחת מהמידות היה לה את העניין שלה ואת הנקודה שלה, הבעיה שהייתה, שנוצרה, היא מכך שכל מידה ניסתה שהכל ילך לפי הדעה שלה. בלי להקשיב לאף מידה אחרת לצורך העניין, כביכול, ובלי להתחשב בשום בחינה אחרת בעבודת השם. ככה גם אנחנו הרבה פעמים מסתכלים רק על הנקודה של עצמנו, רק על הצורה שאני מסתכל על העולם. ומה עם הצורה שהשני מסתכל על העולם? חס ושלום, אני לא מכבד אותה. זה העניין בנפש שקשור אלינו, שלא נהגו כבוד זה בזה. אני חושב בצורה מסוימת, אתה חושב בצורה אחרת. האם אני מכבד את הנקודה שלך? האם אני מכבד את הצורה שבה אתה מסתכל על העולם, או שאת מסתכלת על העולם? אם כן, אני נוהג כבוד זה בזה. יכול להיות שאני לא אסכים עם הגישה שלך. יכול להיות שאת לא תסכים עם הצורה שאני בא מסתכל על העולם. זה בסדר גמור. אבל האם אני מכבד את התפיסה של האחר, זה בזוגיות מאוד מאוד דרמטי. כמה אני מקשיב לבן או בת הזוג שלי? כמה אני מוכן לקבל מהם? ובחינוך ילדים, האם אני מסתכל על הילדים כמישהו שצריך להנחית עליו הוראות ופקודות כל הזמן? או שאני מסתכל על הילד או הילדה כעולם שלם בפני עצמו? אז התיקון מביא רבנו בליקוטי מוהר"ן, תורה סמך א', והידי שנכללים אז, שנכללים יחד כל הנפשות כנל, הידי זה נעשה שמחה, בחינת אור צדיקים ישמח.
כי הנפש הוא בחינת נר, ובבחינת נר השם נשמת אדם. וכשנכללים יחד נעשה מהם אור, ועל ידי זה נעשה שמחה, בחינת אור צדיקים ישמח. וזה חדי רבי שמעון, ואמר, השם שמעתי שמעך יראתי, תמה נאות הבל למתחל. אומר רבנו הקדוש פה, כי חבקוק אמר נבואה זו על רבי עקיבא וחבריו, שמתו על שלא היה בהם אהבה, כמו שאמרו רבותינו זכרונם לברכה, כי הם היו בחינת גבורות וצמצומים, ולא נכללו יחד ולא נמתקו. כל אחד עם העניין שלו, בלי להתקלל ביחד, בלי להתמתק אחד מהשני. ורבי שמעון וחבריו, שהיו התיקון שלהם, על כך אמר, ענן בחביבות התליה. היינו בחינת אהבה וכללות שנכללים יחד. ועדי זה ההמתקה והתיקון, מזה בא בחינת חדי רבי שמעון, בחינת שמחה, שנעשה ידי הכללות והאהבה. אז מה שאנחנו רוצים, התיקון הוא בעצם, על ידי זה שאני מבין, שנכון שיש את הנקודה שלי. ונכון שאני מבין, או נראה לי שאני מבין, איך הדברים צריכים להיות. אבל איפה אני נותן את המקום לשני? איפה אני מכבד את השני? לכבד זה גם אומר לעזור לשני לגלות את הנקודה שלו בעולם. אני רוצה לא רק להשפיע עליו ולהיות זה שמחליט ויודע, אלא אני רוצה לטפח את הנקודה שלו, אני רוצה לעזור לו למצוא את הנקודה שלו, בין אם זה עם ילדים, בין אם זה בזוגיות, בין אם זה בחברים, שנזכה לכבד זה את זה באמת.